המצב של האנשים במדינה פאקינג דפוק, אוקיי? ממה אתם פאקינג מפחדים? בואו נסתכל על האמת בפנים. אנשים הם בתוך כלוב, אני בתוך כלוב והיא בתוך כלוב, וכל האנשים בארץ הם בתוך כלוב, רק שאף אחד לא רואה, כי כולם יעני עיוורים, אנחנו לא רואים. Everybody with a mask on their eyes and they're saying, I don't know what you're talking about with the feminist movement and everything. The feminist movement and everything. ממה אתם כל כך מפחדים? ממה אתם מפחדים? מדינת משטרה בתוך כלוב, בתוך חברה, בתוך מודרנה. ולי נמאס יעני. התחלנו? אוקיי. לא, אבל תגיד לי את האמת, אם אתה תופס לי את העיניים, כי אם לא אז תתקרב. אני ממש שמחה שהזמנתם אותי, כי כאילו יש לי מלא דברים להגיד לך, מלא דברים חשובים להגיד לך ולעוד אנשים. אני יודעת שזה נשמע מוזר וכללי, אבל התקלתי בהיפ-הופ. אחותי. הולכת ברחוב המסגר, עליי הוא סוגר, די עם הרכבת הקלה. אומייגאד, טעיתי, סטופ, טעיתי, יואו, שיט, זה מה זה קשה. הביטים האחרונים שעשיתי, כאילו, פאקינג חלל, יעני. פאקינג טייט, כאילו. אני עפה כאן על ה-MPC. זה כל כך, אני מרגישה שכאילו, אני כאילו... אני כבר לא צריכה לשמוע את זה, אני ממש רואה את זה בעיניים, כאילו אני רואה את זה נכתב, אני רואה את עצמי כאילו מסמפלת. אבא גדה מנצמה פצקרשת. אבא גדה נמה צמה. פצקרשת. הפצקרשת. פץ. זה ממש חלק מהיומיום שלי. אנשושים, הגיע הזמן להתעורר, השמש שלו. יש מישהו שכאילו, אני לא אגיד את השם שלו, אבל הוא מוזיקאי ממש כאילו טייט. תראה לי רגע. אני שנייה בודקת. זה מסובך יעני, זה כאילו, הוא currently במערכת יחסים. אם לא הייתה לך חברה, אז לא הייתה לך חברה. יואו, אתה אפילו לא מסתכל עליי, כאילו, איך אתה מובך, יעני, כאילו, אפשר לחשוב, גבר ואישה באותו חדר, כאילו, מלחמת אזרחים. היפ-הופ נותן לי גישה למלא שכבות באוכלוסייה שלא חשבתי שיש לי גישה אליהם, כמו לדוגמה, ילדים. ילדים לא אומרים תמיד מה שהם מרגישים, בניגוד למה שכולם חושבים. כשאני הייתי קטנה, לדוגמה, אני לא דיברתי 5 שנים. אני גם הייתי חירשת באוזן אחת. כאילו, לא, עכשיו אני כן שומעת באוזניים. אבל כן הייתה לתקופה עם מכשיר. Hi, are you okay? Everything is okay? Yes? Are you hiding from the police? Because it's okay. I have really rich parents. No, it's okay. I have really rich parents and they can give you shelter and everything. It's very great. די, אחותי, את נראית ממש כמו עובדת זרה. ממש כמו עובדת זרה. בטוח מלא אנשים מתבלבלים, זה לא רק אני. מתבלבל. עובדים זרים, זה כאילו, יעני, עייפנו מהדיבור עליהם. ואני אומרת, היי, כאילו, יעני, כולם שכחו מהם. וממש חשוב לי לעזור להם. ממש חשוב לי. ואני יודעת על מה אני מדברת. אני גרה בפאקינג דרום תל אביב, אחותי. אני חושבת
תגור ביפו, את יודעת כמה פעמים פאקינג פרצו לי לבית? ואני משאירה את הדלת פתוחה, כי אני רוצה שאנשים ירגישו בנוח. אבל אנשים מנצלים את ההזדמנות ונכנסים, גנבו לי את המק, גנבו לי את האייפד, ואני סבבה עם זה, כי כאילו אנשים, כאילו עובדים זרים כן צריכים את זה. מאז שאני ואבא שלי הפסקנו לדבר, היה לי דחף עצום לעזור לאנשים שנמצאים במצב לא טוב. אז האמת היא שהתחלתי להיפגש עם ניצולת שואה, שזה אחד מהדברים הכי חשובים שעשיתי בחיים שלי, ופשוט כאילו התפתח בינינו איזה מין קשר כזה שהוא מעבר לכאילו עזרה, וכאילו יש שם ממש הרבה מעבר, אנחנו חברות. אוקיי, ומה עם הכסף שלך מהגרמנים? לא קיבלת אותו עדיין? עוד לא. הבנתי. אוקיי, תקשיבי, אני מתאפקת עם זה כבר מלא זמן, ואל תכעסי עליי, אבל אני חייבת להגיד לך שכאילו, שאת צריכה ניעור, כי יש לך זכויות, שאת צריכה לקבל אותן, ואת צריכה לקום ולדרוש את הזכויות שלך, יעני, כאילו, את אישה חזקה במדינת ישראל, צאי לרחובות, יעני, תחגיגי את זה שאת אישה, כאילו, את יודעת, קחי אוהל, אני תשני ברוטשילד. מגיע לך, יעני, מבינה? קרה לי משהו, ובאותו רגע הבנתי שהתבגרתי. אחותי, אני יצאתי מהמטריקס, אני כאילו... שנים הייתי צבועה, יעני, וזה חזר עליי, אני ספקתי את הקפה שלי. הייתה לי וואחד קפה. אני הייתי בהודו, ולקחתי טריפ, והכל כאילו עף לי לפנים, אני הבנתי מה עשיתי, אני הבנתי מי אני. הבנתי איזה בן אדם הייתי, ועכשיו אני נקייה, קלין סלייט. אני לא מפחדת יותר לעשות דברים של גברים, אני לא מפחדת להגיד מה אני חושבת. אני רוכבת על סקט, למרות שזה גברי. את יודעת, פעם הייתי עומדת מול גברים, יעני פאפי אייז. עכשיו כאילו... 055-7102. בואו נשמע קצת מוזיקה. סליחה, מה זה? היי, סליחה לבא. מה זה היי? איפה... רגע, סליחה, אני אלה, היי. אני הוצאתי סינגל חדש על פמיניזם, על ניצולי שואה, על מלא דברים פאקינג נוראים שקורים במדינה הזאת. זה שיר מחאה חברתית. מה את מקווה להשיג כשאת מגיעה לפה? אגב, את בלבוש כזה מרושע לי. את נכנסת לתוך הטריטוריה שלי, עם הקלטת התפוקה שלך המזוינת, סליחה על הביטוי הלא רדיופוני, מגיעה לפה, באמת, זאת אומרת, תחשבי, מה הייתי עושה עם כל פוסטמה, הייתה נכנסת לאולפן הזה, וזורקת לי קלטות על השולחן. וכל ההייטרים שכותבים עליי תגובות באינטרנט, 1 pack, 2 pack, 3 pack, 1, 4 pack, 3 pack, 2 pack, none. הבנתם? הולכת ברחוב המסגר, עליי הוא סוגר, די עם הרכבת הקלה, את מי זה מעניין יו? זו חפירה, יושבת בקוסם, אין לי כסף לשלם, חצי מנה נראה כמו כסף מאיים, אל תתמם, אל תתמם, אתה בן של יו, אל תתמם. אנשים, הגיע הזמן להתעורר, השמש הלוהטת גרמה לכם להסתנוור, תל אביב זאת עיר של מזדק, עלינו כל הזמן יורקים בפנים, מה קרה, מה קרה, רק רוצה דירה סחורה, לא ביקשתי תפורה, רק רוצה להיות ברורה, אין ערבות, אין רעות, אין בטח חברות, רק בדידות על בדידות על בדידות, כולנו רקמה אנושית יו, כולנו רקמה אנושית יו, כן כולנו רקמה אנושית אחת חיה. בייבי. חכו שנייה, תסתכלו על מי שבנה את המדינה, מסתמן שהתבלבלתם קצת ברשימה בין תלאות לתלאים, הם אלו השורדים, אני ניצולי שואה, אני ניצולי שואה, אז נולדת אישה, זה אומר שאת פחותה לא? זה אומר שאת פחותה לא? תגידי לא לפתיתים, זה שלך החיים, תרימי את עצמך, תקחי דוגמה, סתכלי על ציפי לבני, זה אישה חכמה, כולנו רקמה אנושית יו, כולנו רקמה אנושית יו, כן כולנו רקמה אנושית אחת חיה.
תזכרו מאיפה באנו, לאן הולכת המדינה, אחריי ליישב את הנגב, יא בן זונה. פמיניזם, אסקפיזם, לא אוהבת שוביניזם, תן לי את השיזם, סמפלו לי את הריתם. אלה אפשטיין. חזרתי ואני לא מתכוונת ללכת.